אני לוקח תמיד, הוא צועק לי לא לבעוט. צריך לבעוט לכיוון הרחבה. בוא נראה אם הוא בועט. איזה צילום אני מביא? יש. יואו, איפה הוא בא? תן לו אחורה. הוא הסתובב. לא נכון, לא. קח. טוב, ספי, טוב! זה לא היה סאפר, מפגר. לא צריך להרים. חיים, אתה עומד לי בפריים, חיים. יש. יש! מגיע לו, מגיע לו. מגיע לו. בטח צילמתי את זה כפרה לו. איזה חמוד, איזה חמוד. יאללה. עכשיו הוא ייתן לו צהוב. תיתן לו צהוב. אוי, מה שאמרנו. יש, דו עליך יש! צולם!